כמעט כל הציודים הלכו והגיעו עד לכביש הטיילת. חלונות נשברו, הים, הכוח שלו הוא כוח אדיר. ברגע שהוא עולה אין מישהו שיכול לעצור אותו. ועיניכם הרואות, ממש התפרק פה כל קו החוף. وهي زي ما انت شايف اليوم الموج عالي. ليش كله هذا؟ من وين؟ غضب من عند رب العالمين. بس اكثر من هيك مش عاد اقول لك.